על שחזרתם. כן, זאת לא הייתה הפסקת פרסומות קצרה. אבל יש משפטים כאלה שפשוט אומרים אותם, שהם נשמעים חיוביים, אבל כולם יודעים שהנה באות צרות. נגיד, ההנהלה נותנת גיבוי למאמן. או אתה overqualified לג'וב הזה. וכמובן, המשפט הכאילו חיובי הכי מסוכן. תעשה מה שאתה רוצה. אמא, אני חייב לבוא לבת מצווה של אחות שלי עכשיו, יש ביורוספורט, בייר נגד ברצלונה. תעשה מה שאתה רוצה. אני לא לבד בזה, אה? המורה, אני חייב להוריד את המדי אס-אס, כי גם זה סוג של תלבושת אחידה, וזה מפחיד את המורה לכימיה. תעשה מה שאתה רוצה. מירב, אני חייב להצביע למפלגת העבודה, הרי בוז'י ושלי... אוקיי, הבנתם את הנקודה. אז כמה כיף, כמה מרענן היה לשמוע השבוע את הנשיא טראמפ אומר לביבי ובאמת מתכוון לזה, תפתור את הסכסוך עם הפלסטינים בשתי מדינות, במדינה אחת, תעשה מה שאתה רוצה. כולכם ראיתם את זה, נכון? So I'm looking at two state and one state, and I like the one that both parties like. I'm very happy with the one that both parties like. אני אסביר לכם למה זה מצחיק. טראמפ הוא כאילו אומר שהוא בעד הפתרון ששני הצדדים רוצים, אבל מי עומד לידו? את מי הוא הזמין לבית הלבן? את ביבי שלנו! אני יודע מה אתם אומרים. בסדר, זה היה השבוע. בשבוע הבא הוא יזמין את אבו מאזן ויגיד לו את אותו דבר. לא! לא! אבו מאזן לא יכול להגיע יותר לאמריקה. טראמפ שינה את החוקים בסדוד הדבר. כשדונלד טראמפ אומר מה שישראל והפלסטינים רוצים, הוא מתכוון מה שביבי רוצה. כולם מבינים את זה. אפילו ידיעות אחרונות ששונאים את ביבי מודים בזה. וטראמפ, הוא לא אומר את זה בפאסיב אגרסיב של זוג שחי ביחד כבר 10 שנים, ואחד מהם פוליטיקאי, והשני מאוד אוהב אותה, אבל מה לעשות, היא במפלגה בעייתית. טראמפ, הוא אומר את זה לביבי כי הוא סומך עליו. בנג'מין נתניהו, there's nobody like him. He's a winner. He's highly respected, he's highly thought of by all. So vote for Benjamin, terrific guy, terrific leader, great for Israel. טוב, זה לא השקר הכי גדול של טראמפ עד היום. בואו, גם אני עושה סרטוני ברכה כאלה לימי הולדת, ולא תמיד יש לי זמן לעשות על כל ילד תחקיר. טראמפ, הוא אוהב את ביבי. טראמפ סומך על ביבי. טראמפ קורא לישראלים להצביע לביבי. טראמפ אומר לביבי לעשות עם הפלסטינים מה שהוא רוצה, ועכשיו נשאר רק דבר אחד. להבין מה ביבי רוצה. פתרון של מדינה אחת? של שתי מדינות? עתיד לעם ישראל כולו, בארץ ישראל כולה. I don't want a one-state solution. I want a sustainable, peaceful, two-state solution. הפלסטינים ייהנו מכל הזכויות. ממשל עצמי, כן. מדינה, לא. I don't want a one-state solution. I remain committed to a solution of two states for two peoples. אם אתה ראש ממשלה, לא תקום מדינה פלסטינית. אחרי. I remain committed to a vision of peace based on two states for two peoples. מדינה אחת. Two-state solution. מדינה אחת. Two-state, ברור. ברור לגמרי למה ביבי אומר למצביעי הימין שלא תקום מדינה פלסטינית, כי הוא מפחד שבנט יחליף אותו בתור מנהיג הימין. וגם ברור לגמרי למה ביבי אומר לעולם שכן תקום מדינה פלסטינית, כי הוא מפחד למצוא את עצמו מנהיג של מדינה מזרח תיכונית עם רוב מוסלמי, יחד עם אבו מאזן, בבדיקה רקטלית ב-JFK. אתם מבינים שהאויב הכי גדול של ביבי זה לא איראן וזה לא דאש, זה גוגל טרנסלייט. אבל עכשיו, השבוע, הרגע, נשיא ארצות הברית אמר לביבי, תעשה מה שאתה רוצה. אז בואו ננסה להבין מתחת לכל המניפולציות והספינים והאינטרסים הפוליטיים, מה ביבי רוצה. Do the Palestinians have a right to a separate state? No, I don't think they do. אוקיי, זה ביבי. זה ביבי. אני עצרתי את הקטע ואני אומר לכם את זה כבר עכשיו, כי יהיה לכם קשה לזהות, כי קוראים לו פה מיסטר ניטאי. והוא בן 28 עם שיער שחור, והוא מתראיין לעיתונאי בלי להחזיק לו את הביצים ממלקחיים, מברזל מלובן שחרוט עליהם, אני שר התקשורת ביאץ', אבל זה ביבי. זה ביבי ביוני 1978 מתראיין לתוכנית אדווקאטס בתחנה WGBH מבוסטון, והנה הוא אמר באנגלית שהוא נגד מדינה פלסטינית. וזאת הזדמנות, באמת, בשבילנו לראות, לפני כל השקרים והמניפולציות, מה ביבי האידיאליסט באמת רוצה. There already exists a Palestinian state, and that is Jordan. 60% of whose population is Palestinian. So what we're talking about is a demand for a 22nd Arab state,
and a second Palestinian state. What should be done with the Palestinians on the West Bank? There's a problem, so what should be done about it, in your opinion? Well, I think that the Palestinians in the West Bank are going to be offered the full human rights, the full civil rights, as there are no Arabs are offered in the Middle East. No Arabs whatsoever have any full human rights or the right to vote for their own government. Those Arabs who lived in Israel in the pre-67 boundaries are the only Arabs in the Middle East to offer that right, and I'm all in favor of having the same Arabs living in the West Bank and the Gaza Strip being offered such a right in the final peace agreement. There is no reason why under either Jordanian citizenship or Israeli citizenship, these Arabs will not have the full human rights, the right to vote for their representatives, as the Arabs in Israel do, as hopefully all the Arabs in the Middle East will do so. בוא נעצור את המסע בזמן הזה. אני ראיתי את הסרט. הוא עוד עלול למנוע את רצח רבין, ולעולם הוא לא יהיה ראש ממשלה. בוא ננתח את מה שביבי הצעיר אמר פה. אוקיי, ברור שכמה דברים שראינו בסרטון כבר לא יקרו. ירדן לא תיקח את הפלסטינים, וביבי לא משתמש יותר במילה תקווה. זאת אומרת, ירדן הסכימה. המלך חוסיין בהסכם לונדון באפריל 87, הוא הסכים לסידור הזה, אבל 8 חודשים אחר כך פרצה האינתיפאדה והוא אמר, לא. קשה להאשים אותו. הרבה אנשים הם מוכנים לאמץ תינוק קטן וחמוד וחייכן, אבל אז הוא מגיע לגיל ההתבגרות ומתחילים לצאת לו זיפים, לא, הוא ערבי. אז אין ירדן, נשארנו עם אופציה בית. There is no reason why under either Jordanian citizenship or Israeli citizenship, these Arabs will not have the full human rights, the right to vote for their representatives, as the Arabs in Israel do. לבחור בביבי, הליכתיאר באבו מאזן, לבחור בביבי, הליכתיאר אני לא חושב שזה רעיון טוב לספח את הפלסטינים ולתת להם להצביע איתנו לכנסת, אבל ביבי, אם זה מה שאתה רוצה, לך על זה. Just do it. לך עם הלב שלך, לך עם האמת שלך. תהיה השינוי שאתה רוצה לראות בעולם. תעשי רק מה שאת אוהב. הקואליציה שלך אומרת לך ללכת על זה. נשיא ארצות הברית אומר לך לעשות מה שאתה רוצה. הנשיא שלנו, ריבלין, קרא השבוע לספח ולאזרח את הפלסטינים. בן ניטאי אומר לך לספח אותה. באמת, ביבי, אם כל העולם היה אומר לי, לך על זה, תגשים את החלום שלך מגיל 28, אז אני הייתי היום הדולה הכי מבוקשת בגליל. אז הייתי משכנע את ירדנה ולאה להקים איתי מחדש את להקת שוקולד מנטה 2. אז הייתי רוקד ורוקד ולעזאזל עם הסטיגמות ועם האכזבה של ההורים, וזה הייתי אני על הפוסטר של הבולשוי. בסדר, אני את החלומות שלי שמתי בצד, אבל ביבי, אתה הרי, אתה יודע מה אומרים עליך. כשאני רוצה משהו, אני משיג אותו. אוקיי, זה אתה אומר את זה עליך, אבל... יותר מחזק את השאלה, למה אתה לא מספח את יהודה ושומרון? אני אגיד לכם למה. כי אי אפשר. כי יש שם 2.5 מיליון פלסטינים, חלקם הגדול עני ודתי וקיצוני ואלים ומוסת ושונא יהודים, כי הם ימוטטו את ביטוח לאומי, כי הם יבחרו לכנסת נציגים שיגרמו לנו להתגעגע לעזמי בשארה, כי הם ישליטו פה את חוקי האסלאם, כי הם יתגייסו לצהל וימוטטו אותו מבפנים. זה הרי יעלה הון תועפות לחלק עכשיו לכל בסיס, חוץ מכלים חלביים וכלים בשריים, גם כלים חלל. כי כמה כסף ומשאבים וכוח אדם צריך עכשיו כדי להתחיל לקלף תטיח מהקירות בכל קומה שנייה, בכל בית בישראל? כי ביבי נתניהו, ב-35 שנה בשירות הציבורי, ב-10 שנים כראש הממשלה, אתה לא עשית שום דבר כדי לאפשר את החזון של בן ניטאי. לא שמרת על יחסים טובים עם העולם כדי שיהיה בכלל פתוח לאופציה של סיפוח, אלא להפך, ראינו את ההצבעה במועצת הביטחון, מי שהצליח לראות דרך הדמעות, לא הפכת את ישראל לגן עדן ליהודי העולם, שיבואו הנה וייצרו איתנו רוב מול המוסלמים, אלא להפך, השותפים שלך לקואליציה אומרים שיהודי ארצות הברית הרפורמים הם בכלל לא יהודים. לא טיפחת חברה ישראלית חזקה ומלוכדת שתוכל לעמוד בשינוי דמוגרפי כזה, אלא להפך, הסתת נגד שמאלנים ובית המשפט והתקשורת. לא חיזקת את הברית עם ערביי ישראל המתונים, אלא... המצביעים הערבים מאים בכמויות אדירות לתנ"ך. עמותות השמאל מביאות אותם באוטובוסים. הימין רוצה עכשיו להביא 2.5 מיליון ערבים פלסטינים אל הקלפי באוטובוס אקורדיון. והם רוצים. והם רוצים שאתה תהיה הנהג. הבנטים והסמוטריצ'ים מסתכלים על בנג'מין ניטאי הצעיר ואומרים לו, תעשה מה שאתה רוצה. והנשיא ריבלין אומר לו, תעשה מה שאתה רוצה. והנשיא טראמפ אומר לו, תעשה מה שאתה רוצה. ואתה לא יכול.
אתה לא יכול, אחרי כל השנים האלה, כל מה שישאר ממך זה סרה והקריזות ושמפניות וסיגרים, ואתה יכול להשאים רק את עצמך, ותעשה עם זה מה שאתה רוצה.